שלום לכולם. שמעתם פעם את המשפט הזה, תהיה בן אדם? תהיה בן אדם. בתור הערה, בתור גערה, תתנהג יפה, תהיה בן אדם. מה פירוש תהיה בן אדם? מה משמעות המשפט הזה, תהיה בן אדם? וכי עכשיו הוא לא בן אדם? האם אדם יכול לא להיות אדם? אולי כן. כי אם אומרים תהיה בן אדם, כלומר מצפים ממך להיות אדם. ובהתנהגות שלך כעת, אתה לא ראוי לתואר אדם. אתה יורד מדרגת אדם. והדבר הזה באמת דורש עיון ועומק. מה פירוש אדם שהוא לא בן אדם? זה הרי דבר מוזר. אדם שהוא לא בן אדם? אבל כנראה שכן. שאדם יכול להיות בדרגת אדם, יכול לרדת מדרגת אדם. אז אנחנו ננסה היום ללמוד את המושג הזה שנקרא אדם. לא ברמה הפילוסופית, אלא ברמה הפרקטית, מעשית, הלכה למעשה. מהו אדם? מהו אדם? מי הוא האדם? מי הוא האדם שבי? עד היום אנחנו מסתכלים כל הזמן לבחוץ, מה קורה אצלו, מה קורה איתו. תכונת הסקרנות היא בדרך כלל מבפנים לבחוץ. אבל אולי פעם נסתכל מבחוץ לבפנים. אולי נסתכל פנימה קצת לעומק, ונרד לשורשי העניין, לשורשי האישיות שלנו, מי אנחנו באמת? מי אני? מי עצמי? הרי כל הזמן אנחנו משתמשים במילים האלה. אני אוהב, אני שונא, אני מאוכזב, אני מרוצה, אני עצמי. או המשפט המפורסם הזה של כל אלה שיוצאים למזרח, אני מחפש את עצמי. מה פירוש אני מחפש את עצמי? מי אני ומי עצמי ומי מחפש את מי? מה פירוש העצמי שלי נאבד ואני הולך לחפש אותו? אני מאוכזב מעצמי. מי מאוכזב ממי? הדבר הזה דורש עיון. וזה לא סתם פילוסופיה, אלא זה עניין מעשי. כשהבן אדם באמת יכיר את עצמו, האדם יבין כיצד הוא מקבל החלטות. הרי כל פעולה שהאדם עושה, בין פעולה חיובית ובין פעולה שלילית, זאת פעולה שכרוכה בהחלטה. האדם צריך לקבל החלטות בחיים, והאדם מחליט, וגם לא להחליט זאת גם החלטה. האדם כל הזמן מחליט כיצד הוא מקבל החלטות, כיצד הוא עושה פעולות. הרי הרבה פעמים האדם מצטער על מה שהוא עושה. הרבה פעמים האדם מרוצה ממה שהוא עושה. אז מדוע האדם מצטער ממה שהוא עושה? לעתים אדם שואל את עצמו ומורט את שערות ראשו, למה עשיתי את זה? למה? ואדם מנסה להבין אילו גורמים פעלו בתוכי שהביאו אותי למצב הזה שאני נמצא בו היום. כשאדם כועס, הוא שואל את עצמו למה כעסתי. כשאדם מקנה, אדם שואל את עצמו למה אני כל כך מקנה. כשאדם מדבר לא יפה, אדם מצטער על זה. האדם בסופו של דבר הרבה פעמים מאוכזב מעצמו. רק הוא לא יודע איך לתקן את עצמו. הוא לא מבין למה זה קורה לו. ולנסה היום, לנסה ללמוד קצת, להבין מהם הכוחות שפועלים בתוכנו. האדם הרי הוא אישיות רבת גוונים. האדם יש בו כל כך הרבה מגוון של כוחות. לכן אנחנו צריכים לנסות קצת לעשות סדר, ללמוד, להציץ פנימה אל תוך אישיותנו. ודרך זה, דרך הרעיון הזה, נוכל קצת להכיר את האישיות ולבנות את האישיות. כי התכלית של האדם כאן בעולם זה להכיר את עצמו, לבנות את אישיותו, לפתח את עצמו, לגדול ולצמוח. זה התפקיד של האדם כאן בעולם הזה. אז ננסה קצת ללמוד דרך המצגת של המחשב, כל מיני ציטטות מחזל, רעיונות, ננסה קצת להכיר את אישיותנו, ונקווה שבסופה של ההרצאה נוכל לדעת ולהכיר את אישיותנו ולקבל בעיקר כלים מעשיים. כי אני, כפי שמי שמכיר אותי, יודע שאני בדרך כלל רוצה לכוון את ההרצאה לפסים מעשיים, פרקטיים, בצורת כללים, משהו מסודר וברור, שנוכל פשוט לקום הלכה למעשה, לבנות את האישיות שלנו, כדי שיהיה לנו סיפוק אמיתי מעצמנו, איפה שאנחנו נמצאים. ובכן, אנחנו יודעים שכתוב בתורה, ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. ויאמר אלוקים נעשה אדם. המילה נעשה יש בה בעיה, כי נעשה זה לכאורה שיתוף פעולה, שאלוקים שיתף פעולה עם מישהו כדי ליצור את האדם. והרי אנחנו יודעים שהרי אלוקים ברא את האדם, אז מה פירוש ויאמר אלוקים נעשה אדם? התשובה היא, ישנם כמה תשובות. אחד מהתשובות היא זה שבאמת אלוקים דיבר אל מישהו, הוא דיבר אל מישהו ואמר לו בוא נעשה אדם. אתם יודעים למי? לנו בעצמנו. אנחנו ננסה ללמוד ולהבין כיצד נפעל, כיצד אנחנו פועלים, כיצד נפעל לעשות דברים טובים,
כיצד אנחנו פועלים לעשות דברים לא טובים. ננסה קצת ללמוד את זה, ולראות מה נעשה כדי לא לעשות דברים לא טובים, ומה לעשות כדי לעשות דברים טובים. האדם זה מין פאזל שלם, מין פסיפס אישיות שלם של מגוון של מעלות וחסרונות. מגוון של תכונות חיוביות ותכונות פחות חיוביות. האדם זה מין פאזל שלם, יש בו הכל. וזה הדבר המדהים ביותר שיש באדם, שאתה יכול לראות בו תכונות סותרות, שכל התכונות האלה קיימות יחד באישיות אחת. יכול להיות לאדם מסוים סבלנות מיוחדת ומצד שני אכזריות מיוחדת. ואינו חש בכלל בסתירה ואינו מרגיש בעיה בסתירה הזאת. יכול להיות אדם מצד אחד קמצן ומצד שני האדם הזה אדם מכבד את הזולת. ואין בזה סתירה בין אחד לשני. הוא קמצן בכספים אבל מצד שני יש לו רגישות לכבוד הזולת בתחומים אחרים. וכן מגוון של תכונות של מעלות וחסרונות. כי האישיות של האדם זה מין מגוון של מכלול גדול מאוד של מעלות, אהבה ושנאה, כעס וסבלנות, אגו וענווה, תאווה והסתפקות, אכזריות ורחמנות, סדר ופיזור, אופטימיות ופסימיות, רגישות ואדישות, ובלי סוף מכלול של מעלות וחסרונות, שהכל, כל המכלול הזה, נמצא בתוך אישיות של אדם אחד. ולמעשה, כל התכונות נמצאות אצל כל בן אדם, אלא מה ההבדל מאדם לאדם? ההבדל מאדם לאדם זה המינונים. ישנו אדם שאצלו הכבוד, האגו, זה במינון גבוה מאוד. אבל מצד שני, בתחומים אחרים, שליליים אומנם, אצלו זה ברמה מאוד נמוכה. ישנו אדם שאצלו הקינה אצלו גבוהה מאוד. אבל מצד שני, סבלנות אצלו, מידת הסבלנות או הסדר, דווקא בסדר גמור אצלו. כלומר, כל אדם ואדם אצלו יש הבדל בין המינונים. ישנו אדם שיש לו בעיה, נטייה לכעס. ישנו אדם שאצלו יש לו נטייה לתאוות הממון, רדיפת הממון, או כל מיני תאוות מתאוות שונות. כל אדם ואדם, ההבדל מאדם לאדם זה המינונים. ההבדל בין תכונה לתכונה ובין מידה למידה. ובכן, כשאנחנו רוצים להבין ולהכיר את הבן אדם, השאלה שלנו היא שאלה כזאת. האם ניתן בכלל לפתח את האישיות? האם יש מצב של לעשות שינויים בחיים? האם יש מצב שאדם יכול לגדול ולצמוח? או שזאת דרישה מוגזמת, או שזה דבר שהוא בלתי מציאותי, והרבה מאוד אנשים בתוך תוכם חושבים, וגם אומרים את זה לאנשים, שאין מצב לשינויים. יש לאדם בנק של תירוצים. האדם אומר, תשמע, קבל אותי כמו שאני. זה מה יש, זה מצב נתון. כך אני, זה האופי שלי. לא מתאים לך, תחפש לך מישהו אחר. או אצלי זה תורשתי, זה בדם שלי. בגיל שלי כבר אין מצב לשינויים. או הכי פשוט, מה שאומרים בעברית, עזוב אותי, תן לזרום. זה אני, גמרנו, תן לזרום. הרבה מאוד אנשים ככה מרגישים, הרבה מאוד אנשים ככה חשים. כי השיטה הזאת, או הדרך הזה, שאדם הולך בדרך הזאת, להגיד, זה אני, אין מצב לשינויים. זה הכי קל. זה הכי קל. כי אם אתה אומר כך, אז גמרנו, זה אני, גמרנו, עזוב אותי, אין מצב לשינויים. וצריך לדעת, האדם לא נולד עצבני. האדם לא נולד קנאי. האדם לא נולד עצלן. האדם לא נולד מפוזר. אלא האדם נולד עם נטייה. עם נטייה לכעס. עם נטייה לקמצנות. עם נטייה לקינה. עם נטייה לאגו. אבל אין אדם שנולד כך. ואדם שחושב שהוא נולד כך, בגלל שקל לו לחשוב ככה. כי הוא רוצה לחשוב שזה אני ואין מצב לשינויים. כי לשנות את האישיות, לעבוד על האישיות, זה לא קל. זה דורש לעבוד, זה עבודת המידות, והיהדות מלמדת את האדם להשקיע ולעבוד. אבל זה לא דבר פשוט. כי אם אתה חושב שאתה, זה אתה, ואין מצב לשינויים, כלומר, שבנקודה הזאת אין מבדיל בינך לבין בעל חיים. למה לבהמה קוראים בהמה? כי בה מה? מה שיש בה, זה מה שיש. אין מצב לשינויים. אין מצב להעביר עכבר ליד חתול ולהגיד לחתול, חתול יקר, תרחם על האכבר הזה, זה אב שקול, זה הוא אלמן, היא אלמנה, לך, תרחם, תרחם על האכברה הזאת או על האכבר הזה. אין מצב כזה. כי כולנו יודעים שזה החיות, בעלי חיים פועלים על פי אינסטינקטים, על פי רפלקסים מסודרים וברורים. אבל ישנם בני אדם שחושבים שהם בעלי חיים. ישנם אנשים כאלה שחושבים שאדם זה סך הכל בעל חיים פלוס. בעל חיים פלוס הוא משוכלל יותר, אבל ברמה העקרונית הוא אותו דבר. אז אותם אנשים שבאמת חיים כך, ומרגישים כך, אז התוצאות הן עגומות מאוד, כי אחר כך באמת אין לנו מה לבוא לבטענות. כי בסופו של דבר, האדם חושף
את האישיות שלו ברמה הזאת, שאותה אישיות זה סך הכל בעל חיים משוכלל, ולכן כשאתה מרגיז אותו, אין מצב לשינויים. אבל זה לא נכון. כולנו יודעים שזה לא נכון. מסופר סיפור מפורסם מאוד עם רבי יונתן אייבישיץ. רבי יונתן אייבישיץ היה אחד מגדולי הרבנים. שאלו איזה ויכוח מפורסם עם פילוסוף, האם ניתן לשנות בעל חיים או לאלף בעל חיים. רבי יונתן אייבישיץ אמר לו שאין מצב לשנות בעל חיים. ניתן רק לאלף אותם, לא לשנות אותם. אמר לו אותו פילוסוף, אני אוכיח לך שאתה לא צודק. קבעו זמן לאחר זמן מסוים, נכנסו, ישבו בחדר, ונכנס שמה חתול מעונב עם חליפה, עם וסט, עם פפיון, על כף ידו מגש עם כוסות יין, עם חיוך מאוזן לאוזן, והוא מגיש כוסית יין לכל אחד מהיושבים שם באקרובטיקה מדהימה, שכל מי שמסתכל עומד ונפעם, ואומר לעצמו, דבר כזה עוד לא היה. אין דבר כזה. ובסופו של דבר, מה שקרה, כשהגיע החתול בנימוס, עם כל גינוני הנימוס, מול רבי יונתן אייבישיץ, רבי יונתן נשאר נינוח והוציא מכיסו קופסה קטנה של טבק הרחה. רק בתוך הקופסה הזאת לא היה טבק הרחה, אלא אכברון קטן, אכבר קטן. ואז הוא פותח את הקופסה עם אותו אכבר. האכבר הקטן מזנק מתוך הקופסה הקטנה. וכשהחתול רואה את האכבר הקטן, הוא שכח את כל גינוני הנימוס, זרק את המגש עם הכוסות היין לעבר כל האנשים, ומזנק עם החליפה ועם העניבה ועם הפפיון לכיוון אותו עכבר, ושני מנהלים קרב גדול מאוד בחדר, וכולם הבינו שרבי יונתן אייבישיץ צדק, שחתול נשאר חתול. כשאני קראתי את הסיפור הזה, חשבתי לעצמי שכל אחד, כל אחד והעכבר שלו, כל אחד והעכבר שלו, ישנם אנשים שעד שאתה חושף את העכבר שלהם, אתה בסופו של דבר מגלה את האישיות האמיתית שלהם. כל עוד לא חשפת את האכבר, עוד לא גילית את זה. אלא אם אתה רוצה לגלות את זה, אתה צריך לחשוף את האכבר שבו, או את החתול שבו. אתה יכול לראות בן אדם שמבחוץ הוא נראה איזה כבשה תמימה, אבל בתוכו פנימה שוכן איזה זאב אמתני, שאז אתה לוחץ לו על הרגל, על היבלת, על נקודה רגישה מסוימת, ואז אתה מגלה מי האדם באמת. אתה פתאום מגלה איזה חתול פנימי שמסתתר, שחושף את ציפורניו כאשר הוא מגיע לנקודת חיכוך. כי חז"ל מלמדים אותנו שהאדם ניכר בכיסו, כוסו וכעסו. מדוע? למה האדם ניכר בכיסו, כוסו וכעסו? פשוט מאוד. כי כיסו זה כסף. כוסו זה שתייה, יין, נכנס יין, יצא סוד, אוכל. כעסו זה כעס. שם בדיוק אתה ניכר. האדם שבך ניכר בנקודות הרגישות. בנקודות הרגישות, כי בסופו של דבר יש מכנה משותף אחד בין כיסו, כוסו וכעסו. הנקודות הרגישות. הנקודות הרגישות שבך זה אתה באמת. שם אתה נמדד, כי שם אתה מבדיל בינך לבין בעל חיים. אבל אם כשאתה מגיע לכסף, אתה נהפך להיות בהמה. אם כשזה מגיע לאוכל, אתה נהיה בעל חיים. אם זה מגיע לכעס, אתה חושף את החייתיות שבך, אז מתברר שכנראה אתה חיה ולא ראוי לתואר אדם. אז אם כן, אדוני, בבקשה, תהיה בן אדם. הגיע הזמן שתהיה בן אדם, הגיע הזמן שקצת תתרומם ואל תישאר חיה, כי משור אין לי טענה על שור. למה בספורט האכזרי הזה בספרד שמזיזים מול עיניו איזה מגבת אדומה והוא מתחיל להשתולל, אין לי טענה על השור, למה הוא ככה מתנהג? כי הוא שור. אני לא יכול לבוא לחמור ולהגיד למה אתה חמור, אני יכול לבוא לבן אדם ולהגיד לו, אתה בן אדם, למה בחרת להיות חמור? למה? אתה הרי יכול להיות בן אדם. אז בואו באמת ננסה לראות מי הוא האדם שבנו. האדם שבאדם, למעשה האדם שבנו, זה השליטה, האיפוק, הביקורת, הריסון, הסבלנות, דווקא מול גירוי, דווקא כשאתה עומד מול פיתוי, עכשיו נראה את האדם שבך. כי היהדות אומרת, דע לך דבר אחד, פיתוח האישיות זה לא רק אפשרות, אלא זה הכרחי. אתה חייב לפתח את האישיות. אתה יכול לפתח את האישיות, כי אם אתה רוצה, אתה יכול. אמר לי פעם בן אדם, כשאני בעצבים, אף אחד לא יכול עליי. אמרתי לו, אדוני, צר לי קצת לפקפק במה שאתה אומר. אשתך אתמול הרגיזה אותך, אמרה לך משפט מאוד מעצבן, ואתה התפרצת. למחרת בבוקר, שוטרת תנועה, אמרה לך אותו משפט שאשתך אמרה לך.
האם גם התפרצת? האם גם התנהגת כמו שהתנהגת אתמול? הבוס שלך! או כשרואים אותך, האם גם ככה אתה מתנהג? עובדה שלא. כלומר, כשאתה רוצה, אתה יכול. הבעיה שאדם לא מספיק רוצה. ולכן אומרים לבן אדם, תרצה להיות בן אדם, כי בסופו של דבר תוכל כך להתקדם. ולמעשה, באישיות של האדם, באופן כללי, ישנם, לפי מה שמסביר רבי ישראל סלנטר, שני כוחות. רבי ישראל סלנטר היה אבי תנועת המוסר. השיעור של היום מבוסס ברוחו של רבי ישראל סלנטר, שהיה אבי תנועת המוסר. אז הוא היה מתאר ומסרטט שבאדם יש כוחות מאירים, לשון אור, כוחות קאים, לשון חושך. הכוחות המאירים זה המודע. הכוחות הקאים זה התת מודע. כלומר, האדם למעשה מתנהג בהתנהגות חיצונית ובהתנהגות פנימית. הכוחות הקאים זה המפעילים את האדם, הם השורשים. הכוחות המאירים זה המודע, אלו הם התוצאות. והרבה פעמים האדם חושב ומזהה את עצמו בכוחות המאירים, אבל האמת היא שהאישיות של האדם זה הכוחות הקאים, הנסתרים. איך האדם באמת נמצא ומתנהג כשהוא לבד? מי אתה באמת? זה לא כשאתה לציבור. אתם מכירים את האמא הזאת שהילד שלה מרגיז אותה במכולת, בסופר, והיא רוצה להתפרץ עליו, אבל לא נעים לה. אז היא מתכופפת לילד, ובעיניים מזרות אימה, היא אומרת לילד, חכה נגיע הביתה, חכה נגיע הביתה. אני פעם ראיתי אימא שאומרת כך, או שמעתי יותר נכון, אז שאלתי את האימא, למה את מעמידה אותנו במתח? דווקא כולנו היינו מאוד רוצים לראות מה את מתכננת לילד בבית, שאת אומרת לילד, חכה נגיע הביתה. את יודעת למה את אומרת את זה? כי כעת הצחקנית, הצחקנית בסופר, הצחקנית בחנות, כי זה לא את באמת. את יודעת מי זאת את באמת? זה הילד של החידה. כשיגיעו לבית, כשנסגרו את הדלת, אז הילד ידע בדיוק מי זה אמא שלו. אבל בדיוק. כאן הוא ידע. לא בחוץ, בבית. מי אתה לבד ולא מי אתה ליד אנשים? איך אתה בבית ולא איך אתה בעבודה? איך אתה עם המשפחה שלך ולא איך אתה עם החברה שסובבת אותך? כי האדם יכול להיות בו דו פרצופיות. הוא יכול להיות בבית חיה רעה ולהיות בחוץ אדם נעים הליכות. משהו, איזה, לא יאומן כי יסופר, איזה אישיות מדהימה. אבל בבית זה אתה באמת. כי האישיות האמיתית שלנו נמדדת לא רק כשאנחנו בבית, אלא כשאנחנו לבד בחדר, לבד לבד. שם אני מול אישיותי, אני מול נשמתי, שם זה אני באמת. בלי יחסי ציבור, מי אנחנו? שם נוכל לדעת, לא איך אני אוכל ליד ציבור, איך אני אוכל לבד שאני בבית. שם אני אוכל לדעת את זה. ובכן, אנחנו דיברנו שאנחנו רוצים באמת לדעת כיצד האדם מקבל החלטות. איך זה פועל בדיוק? אז צריכים לדעת שזה בנוי משלושה שלבים. השלב הראשון, הנקודה הראשונית של האדם, מי אני בכלל? האני של האדם זה הרצון שלו. רצונו של אדם הוא כבודו. לכן אני, כשאני אומר אני מתכוון לרצונות שלי. הרצון המקום שלו זה בלב. אז הרצון זה הדבר הראשון. אדם קודם כל צריך לרצות. לאחר מכן האדם חושב. הרצון מפעיל את המחשבה. אני לא חושב על מה שאני לא רוצה. אלא קודם כל אני רוצה, ולאחר מכן אני חושב. אם למשל ספורט לא מעניין אותי, אז אני לא קורא על זה, אני לא חושב על זה, זה לא מעניין אותי. אבל אם אני רוצה, אז אני קורא, אני חושב, אני מתעניין. לכן קודם כל אני צריך לרצות. לאחר מכן אני חושב. ואז השלב האחרון זה המעשה. המעשה, כשאדם עושה מעשה, בין מעשה טוב ובין מעשה רע, זה בא לידי ביטוי מהרצון שלי. האם רציתי או לא רציתי? לכן, מעשה שנעשה בלי רצון לא מתייחס אליי. אם כפו עליי לעשות מעשה, אז אם זה יהיה מעשה רע, זה לא מתייחס אליי. אבל גם אם זה יהיה מעשה טוב, זה גם לא מתייחס אליי. גם פעולות אקראיות, אם אני דורך למשל למישהו על הרגלו בטעות, אז ההתנצלות הקלאסית, סליחה, זה היה בלי כוונה. מה זה משנה לי הכוונות שלך? מה חשוב לי הכוונות שלך? כואב לי. בפרט אם יש לי ציפורן חודרנית. ועוד נדבר על זה. אלא מה התשובה? התשובה היא אחת. כשאני אומר זה היה בלי כוונה, זה אומר שלא אני דרכתי לך על הרגל, אלא הרגל שלי דרכה על הרגל שלך. אבל כשאני אומר זה היה בכוונה, זה אומר שאני דרכתי לך על הרגל. מי אני? אני זה הכוונות שלי. אני זה הרצונות שלי. כוונה ורצון זה עין ואח. לכן כל פעולה שמתייחסת אלינו, הפעולה מתחילה קודם כל מהרצון. זאת אומרת שאם קיבלתי החלטה לכעוס, אז רציתי את זה. רציתי את זה. ואם קיבלתי החלטה לשמח את אשתי או את אמא שלי, אז רציתי את זה.
אני קודם כל רוצה, לאחר מכן אני חושב איך עושים את זה, והביטוי של זה, זה המעשה. קחו למשל דוגמה. אני יכול להגיע לבית שלי בערב אחד, עם זר קלניות מרעיב. אשתי פותחת את הדלת ומסתכלת, עיניה נוצצות ומתעגלות כמו ירח באמצע החודש. מה קרה היום? מה פתאום עכשיו? זר קלניות כל כך מרעיב? ואשתי כל כך אוהבת קלניות, זה ממש מתאים. אני אומר לה, במקרה, כשנכנסתי לבניין, ראיתי שם איזה משלוחן שהביא זר פרחים לשכן אחר. ונפל לו איזה זר פרחים על הרצפה. אמרתי לו, אדוני, נפל לך כאן זר קלניות. הוא אומר, קח את זה, שיהיה לך לבריאות. זה הכל? טוב, שים את זה באגרטל. אני אומר לה, תגיד לי, מה הבעיה? זר קלניות את הכי אוהבת, כל כך רוצה, למה את לא צמחה? מה פתאום השמחה פתאום התפוגגה? אלא התשובה היא פשוטה. היא אומרת, אני חשבתי שאתה קמת הבוקר והחלטת לשמח אותי, והלכת מהבית מדרש שבו אתה לומד לחנות פרחים, אבל החנות הייתה סגורה. המשכת לחנות אחרת, אבל לא היה קלניות. עד שהגעת לחנות שיש שם קלניות, ארזת את זה, שמת מכתב יפה, וכל הדרך חשבת איך אתה תשמח אותי, אז אני שמחה ברצון שלך שזה בא לידי ביטוי בקלניות. אבל אני לא צריכה עכשיו קלניות, אני יכולה לקנות גם לעצמי קלניות, אלא אנחנו לא מתעסקים עם סיפטומים, אנחנו מתעסקים עם הרצון. לכן הדבר הראשון שאדם צריך לשים עליו את הלב, זה לרצון. כי הרצון זה למעשה העני של האדם. המחשבה זה השכל של האדם. אבל המעשה זה בסופו של דבר הביצוע. ולכן אם אתה רוצה לדעת קודם כל מי אתה, אתה זה הרצונות שלך. ואם הרצונות של האדם יתמזגו עם טוב שבאדם, בסופו של דבר האדם יעשה דברים טובים. אבל אם הרצון של האדם יתמזג עם הרע שבאדם, אוי לו לאדם הזה, ואוי לאלה שנמצאים לידו, כמה הם יסבלו ממנו. ולכן נסה קצת ללמוד על האישיות של האדם, כיצד האדם פועל את פעולותיו. למעשה, באדם יש מגוון של כוחות, כמו שאמרנו מקודם, ובקבלה ובספרי המחשבה מסרטטים את זה בכותרות, כדי שאדם ידע מאין מקבל את אותם כוחות, מאין זה יונק, מאיפה זה פועל, מי מפעיל את כל הכוחות האלה. אז באדם יש חמישה מעגלים, שחמשת המעגלים האלה בקבלה מדברים בעיקר על שלושת המעגלים האחרונים. כלומר, יש חמישה מעגלים שמסכמים את האישיות שלו. כשהמעגל החיצוני נקרא הנפש, המעגל היותר פנימי נקרא הרוח, עוד יותר פנימי נקרא הנשמה, עוד יותר פנימי נקרא חיה, עוד יותר פנימי נקרא יחידה. אז על שני הכוחות האלה, באישיות של האדם, שנקרא, הכוח שנקרא חיה והכוח שנקרא יחידה, עליהם לא נדבר, כי אני באמת לא יודע על זה כלום, אלו דברים נשגבים מאוד. אבל אותם שלושת הכוחות היותר חיצוניים של האדם, נפש, רוח, נשמה, של זה מדברים כל הזמן, כל הספרים שעוסקים בספרי מחשבה וקבלה, שם על זה כדאי כן לדבר, עליהם כדאי כן להתבונן. נפש, רוח ונשמה. הנפש המקביל שלו בגוף של האדם זה הכבד. כשמדברים על הנפש, נפש יש גם לבעל חיים. נפש זה החלק הנמוך ביותר שיש באדם. נפש זה מלשון נופש. לא יוזמתי, לא מחליט, אלא נגרר, נסחף. כשכלב רואה חתיכת בשר, הוא לא מחליט לאכול את הבשר, אלא הוא פשוט מתמגנט לבשר. מתמגנט לזה. יש גם לצערנו בני אדם, שרואים לפעמים אוכל, או כל תאווה מתאווה אחרת, אין להם החלטה רצונית, אלא הם פשוט נגררים, מתמגנטים לזה. פעם שמעתי איזה פוליטיקאי מסוים, ששאלו אותו בתקשורת, למה עשית את מה שעשית? איזה מעשה לא יפה, לא מכובד. אז התשובה שלו הייתה כל כך פשוטה, נגררתי, נגררתי. אז יש לי הצעה לאותו פוליטיקאי. יש לי הצעה שהפוליטיקאי הזה ייקח משולה של אותו, ישים לו על הראש ויכתוב נגרר. הוא אומר, נגררתי. הוא צודק, כי החלק של הנפש שלו פועל. נפש זה לא מה שבפסיכולוגיה קוראים נפש, אלא זה נפש בלשון הקבלית יותר. ונפש זה מלשון נופש, לא יוזמתי, אלא נסחף ונגרר. זה מייצג את כל סוגי התאוותנים, התאוות ששייכות לעולם החומר. מעל זה יש את הרוח. הרוח זה הרצון של האדם. הרוח זה מקביל ללב של האדם. זה הלב. לב יכול להיות לב
טוב, לב יכול להיות לב רע, לב יכול להיות לב הכי מרחם שיש, ולב יכול להיות לב הכי סתני שיש. הרוח של האדם זה הבחירה של האדם, איך להיות, האם להיות טוב או להיות רע, זאת הבחירה שלי. כשהרוח מתמזגת יחד עם הנפש, כלומר, כשכל האישיות של האדם נהפכת להיות חומרית, אז זה הטרגדיה של האדם, שכל מה שעומד לו בראש זה כסף, קריירה, תאוות, ואין לו שום דבר אחר, שום ערכים, שום רחמנות, אלא הוא חושב רק על זה, וזהו בלבד. אבל זה חבל מאוד, כי מעל הרוח יש את הנשמה. והנשמה, התפקיד שלה והמהות שלה, זה למשוך את האדם לטוב. זה ליצור לבן אדם משיכה לכיוון הטוב. ליצור לאדם מנגנון של סיפור כשהוא עושה דברים טובים, ותסכול כשהוא עושה דברים לא טובים. לכן בקבלה המקביל של הנשמה זה המוח. המוח האמיתי והתאור של האדם, שנמצא במקום הכי גבוה של האדם, ששם המוח הזה כל הזמן אמור להעיר את הבן אדם, ולהגיד לו, אל תעשה לו דברים טובים, אלא תעשה דברים טובים. ולכן אומרים בקבלה שזה נקרא מלך, מוח, לב וכבד. כשהמוח הוא למעלה על הלב ועל הכבד, אז זה לא שהגוף סותר למוח, אלא הגוף נרתם למוח. כי איך עושים מעשים טובים? עם הגוף, עם הפה מדברים, עם האוזן מאזינים, עם העין רואים, עם היד מלטפים, עם הרגליים הולכים לכיוון הטוב. אז כשאדם מתנהג בצורת מלך, כשהמוח שולט על הלב והכבד, אז אדם עושה דברים טובים. לכן אומרים לבן אדם, הבחירה שלך, לאן האני שלך יתחבר? האם האני שלך יתחבר עם הנשמה, ואז את הגוף אתה רותם לעשות דברים טובים, או חס וחלילה, האני שלך יתמזג עם הנפש, ואז הרוח של האדם, הרצון שלו, כמו שאמרתי מקודם, כל כולו רצון לתאוות, לחומר, ולא מעניין אותו שום ערכים. ולמעשה אפשר לראות את ההבדל גם בצורה בין אדם לבהמה, המבדיל מאדם לבהמה, כי אצל בהמה, הכבד, המוח והלב זה הכל באותו קו, הכל באותה צורה, שאין הבדל, כי הכבד, המוח והלב זה הכל אותו דבר, כי בהמה, מה שבא, זה מה שיש. אבל אצל האדם רואים את הדירוג, המוח, הלב והכבד. כשהמוח נמצא למעלה, כשהמוח שולט, כשהמוח נמצא בעקבות הנשמה, מקבל את ההשראה מהנשמה, והוא משפיע על הלב ועל הכבד, אז כל אישיותו של האדם עולה לכיוון מעלה. זה המבדיל האמיתי מאדם לבהמה, כי לאדם יש את היכולת לבחור, את היכולת להבדיל, את היכולת לרצות להיות טוב, שאין את זה לבעל חיים, גם אם נרצה. ולכן, התפקיד של האדם כאן בעולם הזה, המשימה שלו כאן בעולם הזה, זה תיקון המידות. חז"ל קראו לתכונות אופי מידות. מדוע? כי כל דבר במידה. כל דבר בצורה. לכל דבר מסוים יש לו את המידה. ענווה שאיננה במקומה, זה חיסרון. ומנגד, אכזריות, יש פעמים שזאת מעלה. כל השאלה היא מתי להשתמש בזה. אדם שמשתמש בענווה במקום הלא נכון, הוא הופך את הענווה לחיסרון. וכן כל מיני מידות מסוימות, שיש להם צלילים חיוביים, אבל אם האדם משתמש עם זה במקום הלא נכון, בסופו של דבר הוא לוקח את המידה השלילית, והופך אותה, את המידה החיובית, והופך אותה למידה שלילית. ומנגד, כשבן אדם משתמש במידות במקום הנכון, גם מידות שיש להם צליל וגוון שלילי, יש פעמים שצריך להשתמש בזה. ויש הרבה מאוד דוגמאות. לכן חז"ל קוראים לזה מידות. ניקח למשל דוגמה. אבא, שלוקח את הילד שלו לטיפול שיניים, בכפייה, אבל אין ברירה. הוא לוקח את הילד, הילד לא רוצה, והילד נגרר, והוא סוחב אותו, ומשכיב אותו על המיטה, ותופס את ידיו ורגליו, ופותחים את פיו, ומזריקים לו זריקה, וקודחים לו בשן. זה נראה מחזה קניבלי לחלוטין. אז מבחוץ זה נראה אכזריות, אבל פנימה זה הכל רחמנות, רק זה מעטפת של אכזריות. שופט שעומד מולו פושע, ובוכה, ומבקש רחמים. אם השופט תרחם עליו, ויקנה את הסיפורים שלו, הוא מתאכזר על הקורבנות הבאים בחוץ, כי אין כאן את הלמען ישמעו ויראו, והאכזרי הזה והפושע הזה בסופו של דבר מפעיל עכשיו רחמים, אבל אחר כך בחוץ הוא ימשיך להשתולל. כלומר, כאן הרחמנות היא להשתמש במידת האכזריות. ולכן, התורה מלמדת אותנו כיצד לאזן בין המידות. כי אם האדם לא ילמד לאזן, הוא ישתמש בהכל לפי התועלת שלו, לפי הרצון שלו העכשווי. אמר את זה פעם אחד מגדולי האדמו"רים. הוא אמר, ישנם שני פסוקים שסותרים האחד את השני. הפסוקים האלה מתארים מי זה האדם. בפסוק אחד כתוב, בצלם אלוקים ברא את האדם. כלומר, האדם הוא צלם אלוקים. ומצד שני, כתוב,
ואנוכי עפר ואפר. כך אומר אברהם אבינו על עצמו. דוד המלך אומר על עצמו, ואנוכי תולעת ולא איש. או מעפר באת ולעפר תשוב. מי אתה בכלל? אז תחליט, האדם צלם אלוקים או מעפר? התשובה היא, אומר הרבי, בשביל זה יש לאדם שני כיסים. בכיס אחד ישים את הפתק, ואנוכי עפר ואפר. בכיס השני ישים את הפתק, בצלם אלוקים ברא את האדם. ואז, שיצא החוצה לרחוב. יבוא בן אדם ויעיר לו איזה הערה. מישהו עקף אותך בכביש. אז תגיד, אנוכי עפר ואפר, לא קרה שום דבר, אז מישהו עקף אותי, אז מישהו אמר לי זה משפט, אז מישהו העיר לי זה הערה, לא קרה כלום. תבוא ותלך ברחוב, יבוא מישהו ויגיד לך, מה דעתך אולי להקים איזו עמותה לעזרה לנזקקים, איזה גמח של גמילות חסדים, לעשות איזה שיעור בית, שיעור חוג בית בתוך הבית שלך, פעולה אחרת. תוציא את הפסוק, בצלם אלוקים ברא את האדם, תגיד בוודאי מה השאלה, אלוקים נתן לי כוחות, אני אעשה את זה. ואני אשתמש בהם. רק הוא אומר, הבעיה היא שאדם מחליף את הפסוקים. כשפוגעים בו, הוא מוציא את הפסוק, בצלם אלוקים ברא את האדם, אתה לא מתבייש לפגוע בי? אין לך מכילה לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. וכשבא מישהו אומר לך, אולי תעזור לנו להקים איזו עמותה של חסד, של נתינה, של עזרה הדדית, אתה אומר לו, מי אני? מאפר באתי, ולאפר אשוב, אנוכי תולעת ולא איש. כשאדם רוצה, הוא משתמש איך שבא לו. לכן כשאדם רוצה לבנות את המידות, התורה באה ללמד את הבן אדם, תבנה את האישיות שלך. אתה יכול ללכת לפסיכולוג, אתה יכול לקרוא ספרי פסיכולוגיה, זה לא מחייב אותך. היהדות מחייבת את הבן אדם, לעבוד על המידות. אין דבר כזה להגיד ככה זה, ככה נולדתי, לא ככה נולדת, נולדת עם נטייה, והתפקיד שלך לעבוד על זה, לשנות את זה. זה התפקיד שלך בעולם. ולכן אומרים לבן אדם, תעבוד על המידות וככה יהיה לך גם סיפוק מעצמך. כי אין שמחה יותר גדולה לאדם מהיכולת שלו לשנות תכונה אחת באישיות שלו. ננסה קצת ללמוד מה שכתוב בספרים הקדושים על עבודת המידות. כי זאת עבודת המידות, עבודה יומיומית, שעה שעה, רגע רגע. שאדם צריך לעבוד על עצמו, לזכך את אישיותו, לבנות את אישיותו. כשאדם עושה את זה הוא יגדל. אמר לי פעם מורי ורבי, כשהייתי ילד קטן, בבר מצווה שלי, אז הוא אמר לי, לפני שהתברמצתי, הוא אומר לי כך בבר מצווה, הוא אומר לי, דודי, אתה עומד עכשיו להתבגר, דע לך, שהבגרות שלך תבוא לידי ביטוי בהתגברות שלך. ככל שתתגבר יותר, אתה תתבגר יותר. לא תתגבר, אתה תישאר ילד. אתה יכול לראות היום בבתי אבות, אנשים קשישים, שנשארו ילדים, עם אותם כללות, עם אותם ליבולי פה, עם אותה קטנוניות, עם אותה רדידות, שנשארו ילדים. הם הגיעו לגיל שגם אין להם את השכל להסתיר את זה. ואז אתה רואה איזה כאב לב, הלב מתפלץ לראות איך האדם הזה נראה בצורה כזאת במלוא מערומיו שלא שיפר את האישיות שלו. ומנגד מיטה אחת לידו, אתה יכול לראות זקן, אציל לנפש, באיזה צפה הוא מדבר, באיזה עדינות, איך התורה מעדנת אותו, איך הוא אומר תודה רבה לאחות, באיזה צורה הוא מתייחס לחברים שלו, כי הוא עבד על האישיות שלו, כי הוא השקיע באישיות שלו. הוא לא נהפך להיות אדם מחוספס, אדם בהמה, אלא בסופו של דבר הוא אדם שנשאר באדם שבו. הוא לא הפך את הנשמה התאורה שבו לנשמה מיותרת, אלא הנשמה שבו דומיננטית וקיימת. אז ננסה קצת ללמוד הלכה למעשה, פרקטיקה, פשוט ללמוד פרקטיקה, כיצד לשפר את האישיות, כיצד לתקן את המידות. ובכן, אומר רבי ישראל סלנטר, שעליו דיברנו מקודם, שאדם צריך להיות מודע למעלותיו ולמגבלותיו. מעלותיו אלו הם התכונות הטובות. מגבלותיו אלו הם התכונות הרעות. ואומר רבי ישראל סלנטר, אדם שלא מודע למעלותיו הוא כמו נגר בלי כלים. ואדם שלא מודע למגבלותיו זה כמו נגר עם כלים עקומים. אלא אדם צריך להיות מודע שיש לי תכונות מצוימות שאלוקים נתן לי, תכונות מצוינות, שאלוקים נתן לי תכונות נפלאות. ומנגד, אלוקים גם נתן בי נטייה לתכונות שליליות. והתפקיד שלי להשפיע ולעשות כל שביכולתי, להוציא את התכונות הטובות מבכוח לבפועל, ליישם את הדברים ולעדן ולזכך את אותם תכונות שליליות שיש באישיות שלי, לנתב אותם לאפיקים נכונים. כי לא ניתן למגר אותם לגמרי, אלא לנתב אותם לאפיקים נכונים. אומר את זה הרב וולבה, מגדולי בעלי המוסר, שגדלנו לאורו בספרו על האישור, הוא אומר כך, אין מידות שהן רעות בהחלט. ואין לך מידה שאין לה מקום. כלומר, אין מידה שהיא רעה בהחלט.
גם כמו שאמרתי מקודם, לאכזריות יש מקום. וגם לענווה לפעמים אין מקום. אלא צריך ללמוד מתי כן ומתי לא. ולמשל, ננסה פה להציג סדרה של תכונות אופי שבאדם, שנראה את שני הגוונים, את שני הצדדים, ונתבונן ונראה שלמעשה בכל תכונה, גם אם הכותרת שלה שלילית, יש בה גם צדדים חיוביים. או גם אם הכותרת שלה חיובית, יש בה גם צדדים שליליים. לכן האומנות לקחת מכל דבר את הדבר הנכון. למשל, פחדן. אז פחדן מצד אחד זה אדם חסר ביטחון, חסר אונים, מופנם, ספקן, אדם שבסופו של דבר מיואש וחשדן. אבל מצד שני, אדם פחדן הוא גם אדם מחושב, הוא גם אדם זעיר, הוא גם לא פזיז. אז זאת אומרת שאנחנו רואים פה את שני הצדדים. אנחנו רואים פה איך בתכונה מסוימת ניתן לקחת את החיובי שבזה ולנטרל את השלילי. כי קשה מאוד לנטרל אדם שנולד עם תכונה של פחד באישיות שלו, לנטרל אותה לגמרי. כי בסופו של דבר האדם יהיה עצוב, כי זה חלק מהאישיות שלו. אלא כמו שכתוב חנוך לנער על פי דרכו, אז אומרים, אומר הגאון מבין לנער, זה כמו לשון נער של מים. למרות שזה לא כתוב באותה צורה, אבל זה הצליל, נער ונהר של מים, זה אותו צליל. נער של מים לא ניתן לעצור את הזרימה, אלא ניתן לעשות הטיה מכאן לשם. כלומר, ההטיה, או בעברית מודרנית, סובלימציה, תהליך עידון שניתן לעשות בתכונות האופי, אז כשאדם לוקח את החיובי ומנטרל את השלילי, זאת עבודת מידות. למשל, אדם עצבני, שזאת הגרועה, המידה הזאת היא המידה הגרועה שבמידות הגרועות, אדם עצבני. אז אפשר לעשות רשימה ארוכה, רשימה שחורה של דברים נוראים, שאדם הזה היסטרי, אדם מבועל, אדם אגרסיבי, אדם פגיע, אדם בוטה, אדם מבועת, אדם סוער, בלי סוף. כמה האדם הזה שהוא מתנהג בצורה הזאת, זה נורא. אבל מצד שני, אדם עצבני זה גם אדם רגיש. זה אכפת לו, לכן הוא כועס. הוא אדם אמיתי, אדם כן, אדם ערני. אז אם האדם ידע לשמר את הרגיש, את האכפתי, את האמת שבו, אבל מצד שני לא להתפרץ, אלא להביע כאב ולא להביע זעם, לנסות להראות רק כעס הפנים, אבל לא כעס הלב, אז האדם לקח מהעצבים את הדבר הלא טוב ונטרל אותו, ומצד שני לקח את הדבר הטוב ויישם אותו. לכן אפשר לדעת, וזה דבר כמובן שלא ברגע אחד, אלא האדם צריך לעבוד על זה, אבל לזכור שבכל מידה אפשר ככה לעשות את השינויים הזה. למשל, אדם ביישן, שוב אנחנו רואים, מצד אחד הוא מוטרד, אדם מנותק, אדם שתקן, אדם ילדותי, אדם שלא, שבגלל הבושה שלו הוא לא מתקדם, ומצד שני זה אדם אנושי, זה אדם עדין, אדם אציל. אז אם אדם לוקח מהביישנות את האצילות, הוא יכול להתקדם הלאה בחיים. כך למשל אדם צחקן, אדם ציני, אפשר לראות אותו כאדם קל דעת, אדם חסר טקט. אבל מצד שני, אדם יצירתי ואדם ידידותי ולבבי. הדברים, כמו שמופיע כאן במצגת, אנחנו נראות רשימה של דברים שאפשר לראות את הדו-צדדיות שיש בכל דבר ודבר. אדם דומיננטי מצד אחד, אדם מתבלט, תוססן ושחצן לכאורה. מצד שני, אדם פרודוקטיבי, יצירתי, בעל תושייה, מתקדם הלאה. וכן אפשר לראות אדם ביקורתי, כאדם נודני, כאדם תרדן, חסר טקט. אבל מצד שני, אדם אכפתי, אדם רציני ואדם יסודי. ולכן צריך לזכור דבר אחד, את ההבדל המרכזי בין נטייה לבין תכונה. נטייה ותכונה זה שני עולמות. נטייה ניתנת לשינוי, תכונה לא ניתנת לשינוי. תכונה, אופי של האדם, צבע העיניים של האדם, סוג אדם, הגובה, ה-IQ של האדם, לא ניתן לשינוי. זהו. אבל מצד שני, נטייה ניתנת לשינויים. כעס, אגו, קינה, עצלות, עקשנות, ועוד רשימה ארוכה. האדם יכול לשנות את זה, כי יש לאדם נטייה לזה. כמו שאמרנו מקודם, האדם לא נולד כזה, אלא נולד עם נטייה. ונטייה ניתן להטות כמו צמח צעיר שניתן להטות אותו לכאן ולשם. חז"ל מלמדים אותנו לדעת שעובדים על המידות לא להתעסק במשככי כאבים. להגיד, עכשיו אני לא אכעס. עכשיו אני לא אקנה. אני אסתיר את דעתי מזה. כי אדם צריך להבין מאיפה זה פועל. מהם השורשים שהם מפעילים את התכונות האלה. לא להתעסק בסיפטומים. אדם שיש לו חור בשן וקונה משככי כאבים וקונה איזה מין תרופה כזאת שמרדימה את הכאב, בסופו של דבר השן שלו תתפורר. אומרים לבן אדם, תבין, יש לך חור בשן, לך לרופא שיניים, טפל בזה. כך אותו דבר עם חז"ל, תסתכל ותבין איפה החור שבך. איפה זה מתחיל? אני פעם הייתי אצל רופא שיניים, אמרתי לו שכואבת לי השן הקדמית. הוא עשה לי צילום, והוא אומר לי שיש לי חור בשן האחורית. אמרתי לו, רופא שיניים, אתה צריך ללכת לרופא אוזניים. אני אומר לך שכואבת לי השן הקדמית. הוא אומר לי, אדוני, השן הקדמית כואבת לך כי זה מקרין. אבל החור בשן האחורית, ברגע שאני
סתום לך את החור בשן האחורית, תראה שהשן הקדמית לא תכאב לך. חז"ל מלמדים אותנו שהקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מעולמו. אלו הם השורשים של עץ של המידות הרעות. בקינה, בתאווה ובכבוד זה שורש כל הרע שיש בעולם. וכל המידות הרעות יונקות משלושת הגורמים האלה שמוציאים את האדם מעולמו. לכן האדם להתבונן ולהסתכל בעין בוחנת. כי בהחלט יכול להיות שהלשון הרע והרכילות והשקר וכל מיני דברים, כל מיני שנאה ואינטריגות וכל מיני בעיות שיש בינו לבין כל מיני אנשים אחרים, זה מתחיל מקינה או בגלל תאווה מסוימת או בגלל כבוד ואגו. לכן אומרים לבן אדם, תתבונן פנימה, להסתכל פנימה, לתוך אישיותו, מדוע אני מתנהג כך? מדוע זה כך קורה? וזה לא פשוט. חז"ל מלמדים אותנו גם עוד כמה וכמה מרכיבים האישיות של האדם, שהמרכיבים האלה הם מפעילים את הבן אדם להתקדם או חס וחלילה להתרחק. באדם יש ארבעה מרכיבים מרכזיים במבנה אישיותו. אז כמו שדיברנו קודם על נפש, רוח ונשמה, יש אותם ארבעה מרכיבים בתחום אחר, וזה מים, רוח, אש ואפר. מים, רוח, אש ואפר. כמו שאנחנו מכירים את זה בטבע, יש את זה גם באדם. מים למשל, אז אומרים חז"ל, מים זה רדיפת התענוגים, רדיפת התאוות ורדיפת בצע. כי מים אנחנו יכולים לדעת, כשמים שוטפים את הכל, כשבן אדם מתמלא בתאווה גדולה מאוד ואין לו מעצורים, הוא יכול להטביע את עצמו בים של תאוות, ים של תאוות. אבל מצד שני, כשאדם מאזן את התאווה בצורה הנכונה ולמקום הנכון, זה דבר נפלא. לכן למים צריכים להעמיד סכר מסוים שיעצור את המים, שימקם את זה. יש אדם שאצלו תכונת המים היא חזקה מאוד, יש לו תאוות גדולות מאוד. אז האדם הזה צריך לעשות מצד אחד ריסון ולהעמיד מעצורים לתאוות, ומצד שני, הוא יכול לקחת את התאוות השליליות ולכוון אותן לתאוות חיוביות. אדם יכול לקחת את המשיכה הזאת לאותן תאוות שליליות, להפוך אותן לתאוות חיוביות. וזה התורה מלמדת את האדם איך לקחת תאוות שליליות ולהפוך את זה לתאוות חיוביות. יש באדם רוח. רוח זה כוח הדיבור, את הדיבור הוא לא רואים. ואי האדם לנפש חיה אומר האונקלוס, את מתרגם לרוח ממללה. רוח זה כוח הדיבור. אדם יכול להשתמש בכוח הדיבור לציניות, ללשון הרע, לחנופה, לשקר, לדיבורה. יכול כמובן לדבר את הדברים הכי טובים. אש. אש נמצאת באדם, זה מידת הכעס, הגאווה. אנחנו רואים בן אדם שיש בו כעס, אדם שהוא, הכבוד גורם לו לאובססיה, למחלת הכבוד. האדם הזה יכול לשרוף את עצמו ואת ביתו בגלל מחלת הכבוד והכעס. ותכונת האפר, שזה העצלות, הייאוש והעצבות. אז הארבע מוקדים האלה, המים, הרוח, האש והאפר, יש בכל בן אדם. רק יש אדם שאצלו המים למעלה, הרוח יותר למטה, ויש אחד שזה ההפך, כמו שדיברנו מקודם. אלו למעשה מקורות שמשם יונקים, יונקות המידות הרעות והמידות הטובות. ובכן, בואו נראה בטבלה את הצד החיובי ואת הצד השלילי. באפר מצד אחד הצד החיובי והצד השלילי, אנחנו יכולים לראות את זה, שמצד אחד החיובי זה פוטנציאל של צמיחה, מצד שני השלילי זה עצבות, ייאוש ועצלות. מצד שני אפשר לראות במים את הצד החיובי של חסד, ומצד שני אהבת התענוקים, רדיפת התאוות, רדיפת הבצע. ברוח אפשר לראות את הצד החיובי, זה דיבור חיובי, ומצד שני ציניות ולשון הרע. באש אפשר לראות מצד אחד כעס וגאווה, מצד שני שאיפה להגיע למקומות הכי טובים שיש. עם אותו כעס, עם אותה אנרגיה של כעס, אותה אנרגיה של כבוד, אנחנו רוצים להשתמש עם זה לכבוד האדם וחירותו, לשמור על כבודי, לא לדבר בשפה לא טובה, אלא לכבד את עצמי ולכבד את האדם שעומד מולי. עם אותה אנרגיה של הכעס, אני יכול להשתמש באנרגיה של לעשות חסדים, לעשות דברים טובים, לנתב את האנרגיה למקומות הנכונים. לכן, לא אפר ולא מים, לא רוח ולא אש, זה הסיבה למידות הרעות או הטובות. אלא אני אחליט האם להשתמש עם זה לכיוון הטוב או לכיוון הרע. אומר את זה הגאון לוילנה, מה שהאדם חי הוא כדי לשבר את המידה שלא שבר עדנה, ולכן צריך תמיד להתחזק, ואם לא יתחזק, למה לא חיים? אומר הגאון לוילנה, כל משמעות החיים וכל הסיבה שאתה חי כאן בעולם הזה, זה להתגבר על אותם חולשות שקיבלת, כי החולשות שאתה קיבלת, זה התפקיד שלך בעולם. אם אתה רוצה לדעת מה הייעוד שלך, זה להתמקד ולהתבונן ולהתמודד עם אותן תכונות שליליות או חולשות שקיבלת, איתם אתה צריך להתמודד, ועם אותן
תכונות טובות ליישם אותם. אם את רוצה לדעת מה התפקיד שלך, תתבונני בתכונות הטובות שלך ובחולשות שלך, ואותם תיישמי ותביני שבכך את מקיימת את התפקיד הנכון שלך בעולם. אומר הגאון מווילנה, גם הוא נותן לו כאן עצה מעשית. הוא אומר, מתחילה צריך להתבונן על מידותיו הרעות ולהכירם היטב. וזה נראה את זה בהמשך גם, בהמשך ההרצאה, את הרעיון הזה בתור כלל, שדוד המלך אומר, סור מרע ועשה טוב. אם האדם רוצה לשפר את אישיותו, קודם כל עליו לתקן את המידות הרעות, ורק אחר כך את המידות הטובות. למה? כי לעתים כשאדם מגלה שיש לו תכונה שלילית, אז במקום לטפל בה, הוא עושה כמה מצוות מהצד, כמה מעשי חסד, ואז הוא משתיק את המצפון. הוא משתיק את המצפוני, אני בן אדם טוב. לכן אומר הגאון מווילנה, מתחילה צריך להתבונן למידותיו הרעות, ולהכיר היטב, ולחנך את עצמו, להטות כל מידה רעה אל הקצה ההפוך. כגון, מכעס אל החמלה, מגאווה לתכלית השפלות, אבל לא ידלג בפעם אחת אל הקצה ההפוך, אלא כמו שאומר רמב״ם, ונביא דרך הרמב״ם, של הדרך של שביל הזהב, ילך לאט לאט מדרגה לדרגה, ואחר כך יעמוד על הנקודה הממוצעת. כי כל מידה, שתי הקצוות שלהם, כל קצה, בסופו של דבר הוא לא טוב. לא גאווה מדי ולא ענווה מדי, באמצע. ולכן מה שאומר לנו כאן, הגאון מווילנה, מלמד אותנו לעשות כל דבר במידה ובצורה הנכונה. אומר את זה גם רבי למלך בליז'נסק, אומר את זה, אדם למשל שיש לו מידת העקשנות, אז רבי למלך בליז'נסק רואה את הצד השני של מידת העקשנות במידת הזריזות, כי למה אדם עקשן? בגלל שהוא עצל. אז אומר לבן אדם, תעבוד 40 יום להפוך להיות אדם זריז, ואז תראה איך אתה שובר את מידת העקשנות ומגיע לאמצע, למקום הנכון. והנה שיטת הרמב״ם, שביל הזהב, השיטה המפורסמת שנמצאת בשמונה פרקים לרמב״ם. המעשים הטובים הם המעשים הממוצעים בין שני הקצוות. שתיהם רע, האחת מהם תוספת והשני מהם חיסרון. כשאדם יש לו תוספת ענווה או כשאדם יש לו מדי גאווה, זה כמובן בעיה. אלא לכן הממוצע, לעמוד באמצע, לא גאווה מדי, לא ענווה מדי, זה הדבר הנכון שיש. אלא מה? כדי להגיע לצד החיובי, אנחנו צריכים לעתים להגיע לצד החיובי הקיצוני. לגמרי, לשבור את זה, מין נוקאוט, ואז לאט לאט להגיע לאמצע. רבי חיים ויטל כותב בספרו שהמידות הרעות הן קשות יותר מהעבירות עצמם. עד כדי כך. ולכן הוא כותב, ונמצא כי צריך להיזהר מהמידות הרעות יותר מקיום מצוות עשה ולא תעשה. כי ביותם בעל מידות, כאדם ביותו בעל מידות טובות, בנקל יקיים את המצוות. כי מידות טובות זה המדריך לעשות מצוות, לקיים מצוות. ומידות רעות זה המדריך לעשות עבירות. ובכן, הדברים האלה הם ידועים, ואנחנו רואים גם את איך התורה מלמדת אותנו. אנחנו יודעים את התפיסה של התורה ללמד אותנו בשונה מכל אותם פילוסופים ופסיכולוגים שחשבו שכל מיני תכונות שליליות של האדם הם יעניקו לו את האושר. למשל, מה שידוע שמרקס מדבר שהדבר היותר ביותר, שמפעיל ביותר את האדם, זה הרכושנות, זה הכסף. ואומרת לנו התורה, אומרים לנו חז"ל, יש לו מנה רוצה 200, יש לו מיליון רוצה 2. כלומר, כמה שיהיה לך תמיד תרצה יותר. לכן רכושנות לא תעניק לך עושר, כי בסופו של דבר תמיד אתה תרגיש חסר, כי גם אם יהיה לך מיליארד תרצה 2, כך שלא תקבל את העושר הזה. או כמו שפרויד טוען, שמה שמפעיל את האדם זה תאוות מתאוות שונות, שלא מכבוד הציבור לדבר על זה, ועל זה אומרים חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותיו בידיו. לכן לא יעזור לך כמה תאוות שיהיה לך, תמיד תרצה עוד ותמיד תרגיש חסר, וזה לא תקבל את העושר. ואם אדלר שמדבר על הכבוד של האדם, מעמד החברתי, כמו שאומרים לנו חז"ל, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו, וכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אז חז"ל מלמדים אותנו באמת איך ליישם את הדברים בצורה הנכונה. אנחנו ננסה ללמוד כעת 10 כללים פרקטיים כיצד ליישם את עבודת המידות הלכה למעשה. מה המדריך המקוצר ביותר לבניית האדם? מה המדריך המקוצר ביותר ליישם את עבודת המידות לאורך כל החיים? זה מדריך מקוצר כדי לזכור, אבל ליישם את הדברים, זאת עבודת חיים. הכלל הראשון בעבודת המידות זה פסק זמן. כל הבעיה של האדם שהוא בורח מעצמו כל הזמן. הוא לא מתמקד, הוא לא מתמקם. אומרים לבן אדם, קח לעצמך 10 דקות ביום. הרבה מדי, 5 דקות ביום. 5 דקות ביום שאתה מנתק טלפון, פלאפון, רדיו, טלוויזיה, אינטרנט, כל דבר. סגור את החדר, כנס לעצמך, תתבונן פנימה לאישיותך 5 דקות שאתה מתבונן עם עצמך. מה עושים ב5 דקות האלה? ובכן, ב5 דקות האלה תתבונן באישיותך ותזכור שדבר ראשון שאתה צריך לזכור זה סור מרע ועשה טוב.
תזכור קודם כל לעשות סדר במחשבות שלך בין התכונות החיוביות לתכונות השליליות. ולזכור שהדבר הראשון שצריך לעשות זה סור מרע. הדבר השלישי שצריך לזכור ולדעת זה כנות. להיות ישר עם עצמך, להיות אמיתי. אל תתבייש להגיד לעצמך, דוד, מה לעשות? אתה קנאי. דוד, מה לעשות? אתה רודף כבוד. אל תתבייש. תאמר את זה לעצמך. כי האמת היא כבדה, ועל כן נושא המועטים. צריך לדעת שהאמת היא מחייבת, ואדם מעדיף להשתמש בבנק התרוצים לכל כישלונותיו, אבל לא תוכל לפתח את האישיות. תהיה ישר עם עצמך. דבר שני, הכלל הרביעי. הכלל הרביעי שצריך לזכור, אחרי שיש לנו את הסור מרע ואת האמת, עכשיו צריך לעשות עבודה למעשה. לעבודה צריך לקחת פנקס, לעשות רשימה של כל החסרונות, כי מבחינת סור מרע, לכן קודם כל כל החסרונות שיש לאדם, כל החולשות שלו, לאחר מכן לכתוב את כל המעלות שלו. אז קודם כל כשאדם כותב, לכתוב את כל המעלות שלו, כל המעלות החיוביות. ואז להתמקד. אחרי שרשמתי את הכל, פעולת הרשימה היא מאוד חשובה, כי אנחנו מעבירים את זה מהמוח ליד, מיד למכתב, מיד לספר. ואז לקחת זכוכית מגדלת ולמקם את זה על מידה אחת, לא על הכל, כי תפסת מרובה, לא תפסת. תפסת מועט, תפסת. תפוס דבר אחד ועליו תתמקד. ואז אומרים חז"ל, אחרי שהתמקדת בתכונה אחת, טפל בעצמך. טפל בנקודה הזאת, אל תדחה את זה. אם אתה רוצה לעבוד על מידת הקינה, אפילו 10 דקות ביום, 5 דקות ביום אתה עובד על זה, אבל 5 דקות תעבוד על זה. אל תדחה את זה. לא אחרי החגים, לא אחרי הסמסטר, לא אחרי שנחתן ילדים, לא אחרי שנעבור דירה. היום, כעת, כאן ועכשיו, כי אם לא תעשה את זה, לא תעשה את זה אף פעם. הכלל השביעי, אומר לבן אדם, כל ההתחלות קשות. תזכור, כל ההתחלות קשות. בהתחלה, זה לא קל. בהתחלה זה קשה, אבל בסופו של דבר, אחרי שעוברים את הקושי הראשוני, הסיפוק מתחיל להגיע. ולכן צריך לזכור דבר אחד, בהתחלה זה קשה, אבל בסופו של דבר, ככל שתעבוד יותר, יהיה לך סיפוק יותר גדול מעצמך. הכלל השמיני, לא עליך המלאכה לגמור. אל תגיד לעצמך, מתי אני אשתפר? מתי אני אשנה לגמרי? מתי אני אפסיק לחוס? מתי אני אפסיק לשקר? מתי אני אפסיק לדבר לשון הרע? אדוני, תתחיל. תתחיל. אם אני רוצה ללכת ברגל מכאן עד קצה הארץ, אני אגיע אולי בעוד שבועיים, אבל נזכור שאת הפסיעה הראשונה פסעתי מפה. תתחיל לפסוע. תתחיל. לא עליך המלאכה לגמור, אבל אין אתה בן חורים להיבטל מזה. אתה צריך להתחיל. והכלל התשיעי, זה אל תהיה ברווז. חז"ל אומרים, יהודה בן תימא אומר, הווה יעז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. יש כאן ארבעה מאפיינים. מעוף, גבורה, מרוץ, עזות, אריה, נמר, נשר וצבי. אבל יש בעל חיים שיש לו את כל המאפיינים. ברווז, הוא גם הולך, הוא גם שוחה וגם אף. אז למה לא כתוב יהודה בן תימא אומר, אבי יהיה ברווז? התשובה היא, תשובה אחת, שברווז שום דבר לא עושה טוב. הוא לא הולך טוב, הוא לא שוחה טוב, והוא לא אף טוב. כל דבר הוא עושה קצת. קצת. אל תהיה ברווז! תהיה יסודי! תעשה את הדברים כמו שצריך! צבי כשהוא רץ הוא רץ! נשר כשהוא אף הוא אף! אריה כשהוא גיבור אז הוא גיבור! תעשה דבר קטן אבל יסודי. והכלל העשירי, אל תיבהל מכישלונות. יהיו כישלונות. כשנכשלת, תתרומם. שבע ייפול צדיק וקם, כך נאמר. החוכמה של הצדיק זה להתרומם ולא להישאר למטה. נפלת, תגיד, נתחיל אותו מהיום. נתחיל אותו ממחר. צ'רצ'יל אומר שההגדרה של הצלחה זה היכולת להמשיך מכישלון לכישלון מבלי להתייאש. זה ההגדרה של ההצלחה. אל תיבהל מכישלונות. בסוף אתה תצליח. אם אתה תרצה, אתה תצליח בסוף. הכלל האחרון, אחרי כל הכללים, זה קנה לך חבר. תעשה את זה בחברותה. בחברותה, עם עוד מישהו, יחד. תלמדו את זה יחד, את הנושא הזה יחד. כשעושים את זה ביחד, אחד מספר לשני, אחד מלמד את השני, אחד מלווה את השני, אחד תומך את השני, קל יותר להשתפר, בעיקר בזוגיות וכו' וכו'. אבל מה? צריך לזכור עוד שני כללים קטנים, כללי זהירות, שצריך להתבונן בהם. הכלל הראשון שצריך לזכור, אני קורא לזה, תסמונת הציפורן החודרנית.
יש אדם שיש לו ציפור חודרנית, זה מאוד מאוד לא נעים. הוא הולך עם רגל אחת עם נעל, ברגל השנייה עם נעל לבית. הוא הולך ברחוב ובדיוק אדם בעל משקל עודף, דורך לו בדיוק על הרגל הזאת הכאובה ועל האצבע הבעייתית עם הציפור החודרנית. ואז הוא מזנק, אוי! ואז הוא שואל את עצמו שאלה מאוד מעניינת. מדוע תמיד שרגלי כואבת כולם דורכים דווקא על רגלי הכואבת? מדוע כשגבי נשרף בים בדיוק כולם מלטפים אותי? מדוע ברבורים אצלי באגם כשהאגם קפוא? והאמת היא, שדרכו לו על הרגל, גם על הרגל השנייה, ליטפו את גבו, גם כשגבו לא היה שורף כל כך. אלא מה הבעיה? הבעיה היא כשדורכים לו על הרגל, כשכואב הוא נזכר, הוא מרגיש. כשכואב מרגישים! למה אני אומר את זה? כשאדם מתחיל לעבוד על המידות, פתאום הוא קולט שאלוקים מביא לו ניסיונות עוד ביום הראשון. הוא אומר, ריבונו של עולם, רק עכשיו התחלתי לעבוד על מידת האמת. מדוע גרמת לי שאני אקום מאוחר בבוקר, ואני צריך להתנסות בניסיון של השקר, ולספר לבעל הבית את האמת, ולהגיד לו שגעתי מאוחר לבית הספר או לעבודה, בגלל שישנתי הרבה זמן. תן לי כמה ימים להיכנס לעניין. התשובה היא שניסיונות יש כל הזמן. רק עכשיו אתה מרגיש. אתמול שיקרת 30 פעמים בשעה בלי לשים לב. והיום אתה מתחיל לשים לב. החיישנים מתחילים לפעול. אבל זה לא שהניסיונות יתגברו, אלא החיישנים עובדים יותר. והדבר השני שצריך לזכור, לתסמונת הענבים החמוצים. ישנו סיפור מפורסם על שועל שהתהלך ברחוב וראה כרם של ענבים. הוא מאוד מאוד רצה לאכול מהענבים, אבל לא יכל. אז ישנו סיפור ידוע, עליו לא נספר, אבל נספר את הסיפור פחות ידוע. שהוא החליט אותו שועל, כשהוא מאוד מאוד היה רעב, הוא כבר לא ידע מה לעשות, הוא החליט בעצת ציפור זמיר שצפצפה לו מלמעלה, שילך לבית שלו ויגרור איזה סולם עתיק וכבד לעבר הכרם עם הענבים. השועל גורר את הסולם, גורר אותו וגורר אותו וגורר אותו בקיץ, כשהשמש קופחת לו על ראשו והסולם עתיק יומין, הוא משעין אותו על הגדר, מנסה לטפס למעלה, מטפס, וכשהוא מגיע לשלב העליון, הסולם מתפורר ומתרסק, והוא נופל איתו יחד בצד השני ולא בתוך הכרם. השועל אומר לעצמו, טוב, בין ככה ענבים חמוצים, נעזוב את זה. הולכת הציפור ותולשת לו ענב ואומרת לו, שועל, יפתח את הפה, היא זורקת לו ענב לתוך פיו. היא אומרת לו, תיתם, הענבים לא חמוצים, רק קשה להשיג אותם. לעתים כשאדם עובד על מידותיו, הוא אומר, בין ככה העולם ג'ונגל, אז יאללה בג'ונגל כמו בג'ונגל. אדוני, העולם לא ג'ונגל. יש אנשים שעושים אותו לג'ונגל. אתה תחליט להיות עם האנשים או עם הג'ונגל. אתה צריך להחליט. אל תאשים את הענבים. הענבים לא חמוצים, אלא קשה להשיג אותם. אל תאשים את העולם, תבדוק את עצמך. זה לא קל, אבל זה נכון. ובכן, מוריי ורבותיי, אומר לנו ספר החינוך, מצווה להידמות בדרכי הבורא, ועל זה נאמר והלכת בדרכיו, שנלמד נפשנו ללכת לפעולות טובות שהן המידות המעולות, שמתנהג בהם הבורא עם בריאותיו, ויש לנו ללמוד ולעשות כל דרכינו בדומה לו. כתוב, מאור רחום, אף אתה רחום, מאור חנון, אף אתה חנון, מאור גומל חסדים, אף אתה גומל חסדים. תהיה אדם שדומה לאלוקים מלשון אדמה לעליון. וחז"ל אומרים לנו, כל המעביר על מידותיו, הכוונה היא שמתגבר על מידותיו הרעות, מעביר לו על כל פשעיו. שיהיה לכולנו בהצלחה רבה. תודה.